הנואם הבא הוא חבר הכנסת הרב גלעד קריב, מפלגת הדמוקרטים. בבקשה. חברים וחברות יקרים, אנשי ונשות מחאת כפר סבא, תודה מקרב לב על ההזמנה לשוב ולהשתתף בעצרת שלכם, ותודה גדולה הרבה יותר על הנחישות ועל ההתמדה שלכם, כי הקול המשותף שלנו, הקול הזועק, נדרש יותר מתמיד, ודווקא בשעה הזו. השעות הקרובות והימים הקרובים גורליים עד מאוד. חיים מונחים על הכף, חיי אחים ואחיות. במציאות מתוקנת והגונה ניתן היה לצפות כי רק בכך יעסקו מנהיגי הארץ, אך אנחנו יודעים שלא כך הם פני הדברים. מחוק הרבנים הבזוי שכבר הוזכר כאן, דרך המשי תכסיסיו של שר המשפטים למנוע מינוי קבוע של נשיא לבית המשפט העליון, דרך שורת הצעדים והמהלכים לפגוע בחוסנם של שומרי הסף, בתפקודה של התקשורת החופשית ובחופש האקדמי, ועד להתעקשות של הממשלה והקואליציה לחדש את הדיונים באבני הראשה של המהפכה המשטרית ממש בעוד 3 ימים. כל אלה מלמדים שדבר לא נלמד, ושמבחינתה של חבורת ההפקרה וההפיכה, מה שהיה הוא שיהיה. אבל הערב הזה, חברים וחברות, מבלי לוותר לרגע על הערנות והדריכות, אני כן מבקש להתנתק מסדר יומם של פרנסי המהפכה המשטרית, ולדבוק בדבריי בסוגיה האחת שראוי להתייחס אליה הערב הזה, החובה הקדושה של כולנו להשיב את כל האחים והאחיות הביתה. הערב הזה התפילות שלנו עם המשפחות המצפות לשוב יקיריהן בשבועות הקרובים. ליבנו מייחל שהבשורות לא תתעכבנה, ושחשוב מכך שהן תהיינה רק בשורות טובות של חיים ותקווה, ולא בשורות איוב. הערב הזה אנחנו מתחייבים בפני אותן משפחות שיקיריהן אינם נכללים בשלב הראשון של העסקה, שלא נעצור ולא נרפה מן המאבק המשותף להשבת כל אחינו ואחיותינו הביתה, את כולם. לפני שעה קלה פרסמה סיעת הציונות הדתית הודעה לפיה קיבלה התחייבות מראש הממשלה הלכה למעשה לחדש את הלחימה אחרי השלב הראשון. מעל הבמה הזו ומעל אין ספור במות נוספות ברחבי הארץ אנחנו מודיעים לנתניהו ולסמוטריץ', לקץ ולסטרוק, היו לא תהיה. נתניהו, לא נאפשר לך גרירות רגליים נוספות שתסכלנה את החזרת כל החטופים משיקולים פוליטיים. סמוטריץ', לא נאפשר לך
לגרור אותנו מחדש למהלכים צבאיים שתכליתם האחת והיחידה מימוש הפנטזיות המשיחיות שלך ושל חבריך הקנאים. במשך 15 חודשים הממשלה הכושלת שלכם נמנעה מהצגת כיוון, מדיון רציני, מגיבוש אסטרטגיה ביחס ליום שאחרי. במשך חודשים ארוכים שחקתם הישגים גדולים של צה"ל שהושגו במחיר דמים נורא. במשך 15 חודשים נמנעתם במכוון מטיפוח אלטרנטיבה שלטונית לחמאס יחד עם מדינות האזור המתונות והקהילה הבינלאומית, ובדרך מעוררת חלחלה המשכתם לראות בחמאס את השחקן היחיד בצד הפלסטיני שאליו יש להתייחס. הכישלון האסטרטגי המתמשך שלכם עלה בדם יקר, ואנחנו לא מוכנים לאפשר לכם להעלות את מחיר הדמים הזה עוד ועוד. לא נאפשר זאת. לממשלה ללא אסטרטגיה אין זכות מוסרית לשלוח את חיילי צה"ל אל החזית. לממשלה שנותנת לגורמים לאומניים וקיצוניים להכתיב את סדר יומה אין זכות מוסרית לבקש ממילואימניקים להתייצב שוב ושוב ולסכן את חייהם. לממשלה שאינה חותרת לסיומה של המלחמה ושחלק נכבד משריה הופכים למכורים לריח אבק השרפה גם כאשר ילדיהם מתחמקים מהשירות הצבאי, לממשלה כזו אין לגיטימציה להמשיך ולהנהיג את מדינת ישראל. הערב הזה אנחנו דורשים מנתניהו לפרסם בשקיפות מלאה את מלוא ההסכמות בינו לבין סמוטריץ' כי הן נוגעות לחיי החטופים, לחיי הילדים והנכדים שלנו שיצאו למערכה, לחיי כולנו. קרבות ההישרדות שלך בנימין נתניהו עלו לכולנו בקורבנות רבים מספור, והערב הזה אנחנו, הציבור הישראלי, ולא רק הנשיא הנכנס של ארצות הברית, אנחנו אומרים לך enough is enough. חבריי וחברותיי, הערב הזה אנחנו גם מרכינים ראש בפני כל אותן משפחות שלא תזכנה לחבק את יקיריהן שנחטפו חיים, כי במשך חודשים לא מעטים שיקולים פוליטיים בזויים גברו על קדושת החיים, על ההוגנות ועל האחריות. ההסכם שאושר אתמול בקבינט ובממשלה יכול היה להיחתם כבר לפני זמן רב ולהציל מספר גדול יותר של אחים ואחיות ולחסוך את נפילתם של טובי בנינו ברצועת עזה. ובעניין הזה אנחנו מודיעים באופן חד משמעי לנתניהו ולשותפיו כי גם הסוגיה הזו של מסמוס ההסכם תעמוד לפתחה של ועדת החקירה הממלכתית שקום תקום. על אפכם ועל חמתכם היא קום תקום, כי אנחנו כולנו, ובמיוחד המשפחות אשר איבדו את היקר להן יותר מכל, לא ניתן לכם להתחמק מן הרגע בו תקראו לתת עדות בפני חברי וחברות הוועדה, מן הרגע בו יישלחו לכם מכתבי האזהרה, ומן הרגע
ששמכם ייכתב בעמודי הקלון והבושה של ספר תולדות ישראל. וכן, חברים וחברות, ישנה עוד הרכנת ראש אחת שכולנו חווים בה. בשעה הזו שאנו מכונסים כאן, מקבלות מאות משפחות ישראליות ששכלו את יקיריהן באירועי טרור נפשעים טלפון ממשרד הביטחון המודיע להם כי הרוצחים השפלים של יקיריהן עתידים להשתחרר במסגרת ההסכם. חלק מן המשפחות ודאי יאבקו בגזרה, לאחרות לא יעמוד הכוח להשמיע קול, ותהיינה גם משפחות אשר תצערנה כפי שכבר קרה, כי למען החזרת החטופים הן מוכנות למהלך. כל העמדות והתגובות הללו ראויות, לכולן מגיעים תשומת הלב והכבוד שלנו. ליבנו עם אותן משפחות, ואנחנו מבטיחים להן יחד כי זכר יקיריהן הנרצחים יהיה צרוב בלב כולנו תמיד. חברים וחברות, ב-15 החודשים האחרונים עלתה ממרחביה של הארץ היפה והכאובה שלנו מנגינה חרישית של עצב וקינה, מנגינה של שכול ושל גבורה, מנגינה של דאגה וחרדה. המנגינה הזו נתנה בנפש של כולנו סימנים של ממש, ולא אחת היא גם מביאה אותנו אל סף הייאוש. אבל אל מול התווים האלה עולים גם תווים אחרים, תווי המנגינה של אין לי ארץ אחרת, תווי המנגינה של אנו נושאים לפידים, תווי המנגינה של אל תגידו יום יבוא, הביאו את היום, תווים של נחישות, של מאבק בייאוש, תווים של אמונה בכוח וביכולת שלנו להחזיר את מדינת ישראל אל הדרך, אל התלם, אל מסלול השפיות. התווים האלה בקעו לפני חודשיים מהמכתב המרגש של חברי קיבוץ ניר עוז, שהודיעו על ההחלטה החד משמעית שלהם להקים מחדש את קיבוצם. את התווים האלה שמעתי לפני שבועות אחדים בביקור שלי בקיבוץ מנרה החרב, שחבריו התחייבו להפוך אותו שוב למגדלור של עמל כפיים וחיי קהילה, לא בזכות הממשלה המפקירה והמופקרת, אלא בזכות כוחם ואמונתם. ואם הם לא מתייאשים, מי אנחנו שנרשה לעצמנו את הייאוש? התווים האלה עולים מגרונם של בני הדור הצעיר, הילדים והנכדים שלנו, שבניגוד להנהגה שלנו אינם נופלים במאומה מדור תש"ח ומדור 73. וכן, התווים האלה עולים גם מכאן ומעשרות צמתים וכיכרות נוספים, ובתוכן גם צומת הגומה בפאתי קריית שמונה, שחידשה את מחאותיה בשבועות האחרונים, ומכאן שלוחה להם ברכת אחים ואחיות. מול המנגינה העכורה והצורמת של תזמורת הקרקס, של תזמורת הכנופיה שמנהלת את חיינו, תזמורת שכל העניין שלה הוא להישאר על הבמה יהיה המחיר אשר יהיה, תמשיך לעלות המנגינה שלנו, המנגינה של מיליוני ישראלים שיודעים שאפשר גם אחרת ויביאו ביחד למציאות אחרת.
ולסיום, חברים יקרים, אני יודע שהמנגינה שלכם, מנגינת המחאה הדמוקרטית, עזה הרבה יותר מהמנגינה שאנחנו חברי האופוזיציה משמיעים לא אחת במשכן הכנסת. אני יודע שפעמים רבות מדי המנגינה שלנו לא מדויקת מספיק, לא מתואמת מספיק ולא נחושה מספיק. לא אנסה לטייח ולא אנסה לתרץ. אעשה רק דבר אחד: אבטיח לכם שנעשה הכל על מנת להשתפר, נעשה הכל על מנת להיות ראויים למשימה שהוטלה עלינו, למרר את החיים של ממשלת ההרס וקואליציית החורבן, לעכב ולשבש את תוכניות הזדון, לחשוף את ההפקרה במלוא חרפתה, לעצור את הרעלת הבארות במי הביוב שפורצים מרחוב עזה בירושלים, מקיסריה וממיאמי, ובעיקר לעשות הכל כדי להחזיר את כל אחינו ואחיותינו, להביא להקדמת הבחירות ולהקמת ממשלת שינוי, תיקון ותקווה. לא נתייאש, לא נוותר, לא נחדל להאמין, לא נשבות מפעולה לא עבדה ולא טובת תקוותנו. שבוע של בשורות טובות לכולנו.